הגענו לתצוגה שנועלת את שבוע האופנה הישראלי. אירוע התרומה השנתי של איגי, ארגון נוער גאה, נועל את שבוע האופנה בתל אביב. ארבעים מעצבים כגון גדעון אוברזון, יוסף, נתנאל זיקרי, אלון לבנה, לוסי דוד, דני מזרחי, שוגר דדי ועוד יציגו דגם בעיצובם על ידוענים שונים כמו גל אוחובסקי, יעל פול יעקב, טל ברמן ואביעד קיסוס, חיים צ'ינוביץ, עידו תדמור וכו'. ארגון איגי הוא ארגון התנדבותי המספק תמיכה לבני נוער הנמצאים בשלבי גיבוש זהותם המינית. אני חושב על איפה היינו לפני 13 שנה ואיפה אנחנו נמצאים היום, אני כמעט יכול להגיד שאני יכול להגיד את המשפט, אני גאה על כך שהעיר תל אביב יפו גאה להיות הבית של הקהילה הגאה. ההכנסות הן תרומה לארגון במטרה להרחיב את פעילותו למרכזים בערים נוספות מלבד תל אביב, וכך להגיע אל יותר בני נוער.